ערב טוב ליוסי קופר וסר, תודה רבה לך. בבקשה. ערב טוב ליוסי קופר וסר. ערב טוב. לשעבר בכיר באמן, בוא נתחיל איתך מהפעולה האחרונה שאנחנו מתבשרים אליה בסוריה. כמה מילים, כמה פרטים, מה אתה יכול לספר על זה, אם אתה יודע? מה שיש בגלוי, כלומר, שהייתה תקיפה על מספר יעדים בדרום סוריה, סמוך לשדה התעופה הבינלאומי של דמשק, ובאזור דרה, נהרגו כ-11 איש, וביניהם שלושה פעילי מיליציות איראניות, ככה נאמר. זה הדיווח. אוקיי, אני רוצה לעבור איתך דווקא על הדברים שנסראללה אומר. תגיד לי, זה לא קצת חוצפה? לא קצת איבדנו את זה שנסראללה אומר, חייל שלכם תמורת מחבל שלי, והוא מדבר את זה, אומר את זה בשחצנות, ומה הולך פה, תגיד לי? מה קורה פה? אנחנו במאפיה? זה בעניין של מאפיה, יש מאבק על כללי המשחק. בלבנון, למשל, כללי המשחק כבר מזמן נקבעו, שאם אנחנו פוגעים באנשי חיזבאללה, הם רואים את עצמם מחויבים להגיב. בסוריה הכלל הזה לא היה קיים, לא קיים עד היום, והתובנה היא שישראל יש לה חופש פעולה בסוריה נגד המאמץ האיראני להתבסס בסוריה ונגד הניסיון של איראן להשתמש בשטח הסורי כנתיב להובלת אמצעים לחיזוקו של חיזבאללה. וישראל עושה את זה כל הזמן ואף אחד לא מגיב. פה כיוון שנפגע פעיל חיזבאללה... כלומר יוסי, הם מנסים לשנות את המשוואה. הם מנסים לקבע משוואה. המשוואה הזאת לא הייתה ברורה. פה היה מרכיב לא ברור במשוואה. כי לא פגענו בהרבה אנשי חיזבאללה בתקיפות בסוריה. ופה, כיוון שנפגע פעיל חיזבאללה, הם רצו לקבע איזשהו כלל משחק שאומר, אם נפגע איש שלנו בסוריה, במסגרת הפעילות שלכם, אז אנחנו מגיבים גם כן. וזהו שינוי בכללי המשחק, כן? כי על הכלל הזה לא היה קיים. ישראל כבר הייתה רגישה לעניין הזה. ראינו את התקיפה לפני כ-3 חודשים, שבה תקפנו איזה רכב של חיזבאללה שהוביל כנראה איזה ציוד לכיוון לבנון, וישראל נזהרה לא לפגוע ברכב עם אנשיו, והיא פגעה לפני הרכב, נתנה לאנשיו לעצוב, ואז פגעה ברכב, מה שמצביע על כך שישראל הייתה ערה לכך שיש פה איזה לקונה, ולא חייבים להביא אותה לידי הכרעה. הפגיעה בפעיל חיזבאללה בפעם השנייה חייבה את חיזבאללה להחליט האם הם נותנים לעניין לעבור, ובזה נותנים בעצם אור ירוק לישראל להמשיך לפעול נגד פעילים שלהם בסוריה, או שהם מגיבים כדי להבהיר שכללי המשחק שתקפים בלבנון בהקשר של פעיליהם יהיו תקפים גם בסוריה. על זה המערכה כרגע. בוא נמשיך במטס שלנו לדרום. דעתך על ההסכם עם החמאס, מה אתה אומר על זה? אני חושב ש... זה לא יהיה פתרון, כי זה יחזור על עצמו שוב התהליך הזה. ואני חושב שבהקשר למשגרי בלוני התבערה, אנחנו צריכים לפגוע בהם. זה ייתן התראה יותר חד משמעית ויותר מהירה, מאשר הדרך שלקח לנו הפעם להגיע להסדר כ-3 שבועות, שבהם פרצו עשרות צריפות מדי יום. זה נראה לי לא הגיוני שישראל יכולה להשלים מצב כזה. היא אומנם נקטה צעדי תגובה, גם הפסקת הכנסת הסחורות, גם הפגיעה ב-100 מטרות של חמאס, הכל כואב, אני מניח, גם לחמאס, אבל לא מספיק כואב כדי לשכנע אותו לוותר, ובסופו של דבר החמאס יוצא לא עם הישג משמעותי, בסך הכל חזרנו פחות או יותר לאיפה שהיינו קודם לכן, אבל עם הבהרה שישראל מאוד זהירה בהפעלת הכוח נגדו, ולכן בפעם הבאה שהוא יהיה בלחץ, הוא יוכל לשוב ולנסות להפעיל את אותם כלים פעם נוספת, וזה חבל. היינו יכולים לנצל את ההזדמנות הזו כדי להקות בצורה יותר נמרצת. ברקע יש גם כל הנושא של הקורונה שמתפשטת בעזה, ולכן גם אנחנו היינו יותר זהירים, וגם החמאס נאלץ להיות בסופו של דבר יותר זהיר, בגלל ההתפשטות המחודשת של הקורונה שם. יוסי קופר וסר, תודה רבה לך.